אז אנחנו עם העניין הזה שלנו בפינת הפרשנים, עורכת הדין עירית רוזנבלום, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב. ועורך הדין שמואל מורן, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב. אנחנו עם פרשת העוברים באסותא, פרשת התינוקת סופיה. קודם כל, הפרטים האחרונים בנושא הזה, טלאור מאירסון, כתבתנו לענייני בריאות, שלום. שלום אפי, כן, בית המשפט העליון החליט אתמול שלא לאפשר לחמישה זוגות ואם יחידנית שעל פי התחקיר שנערך באסותא עשויים להיות ההורים הגנטיים של התינוקת סופיה לבצע בדיקות גנטיות כדי לברר אם הם אכן ההורים. עורכי הדין של הזוגות כבר הודיעו כי בכוונתם להגיש בקשה לקיום דיון נוסף. אם היא תידחה, יהיה אפשר לומר שמדובר בסוף החיפוש אחר ההורים הגנטיים של התינוקת. שוחחנו עם אחת הנשים שביקשו לבצע את הבדיקה. המחדל הזה כבר חודשים הפך לנו את החיים ומדיר שינה מעינינו, היא אומרת לנו. הרגשה שאין חשיבות להורים שיצרו את התינוקת, שעברו טיפולים קשים ובגלל טעות לקחו מהם את הזכות לגדל את הילדה שלהם, או לפחות לדעת אם זו הילדה שלהם. כל מה שביקשנו זה לדעת את האמת, לדעת אם אנחנו ההורים של סופיה, כך אחת הנשים שעשויה להיות האמא הגנטית של התינוקת. ההחלטה התקבלה בדעת רוב של השופטים אופר גרוסקופ ואלכס שטיין, שסברו שהסיכוי שאחד הזוגות יהיו ההורים הגנטיים של התינוקת נמוך מאוד ולא מצדיק הוראה של בית המשפט לעריכת בדיקה. לעומתם, השופטת דפנה ברק ארז סברה שבמקרה הזה אפילו סיכוי נמוך מצדיק בדיקה. היא הוסיפה גם את השיקול של התחושות הקשות של הזוגות שלא יודעים אם מדובר בביתם. זו הפעם השישית אפי שבית המשפט נדרש להכריע בעקבות המחדל באסותא בשאלת ביצוע הבדיקות. במסגרת לא מעט ערעורים היא הגיעה 3 פעמים לפתחו של בית הדין לענייני משפחה ופעמיים לבית המשפט המחוזי. בכל אחת מהפעמים החליט בית המשפט לאפשר את ביצוע הבדיקות, ואתמול כאמור בית המשפט העליון הפך את ההחלטה והחליט שלא לאפשר את ביצוע הבדיקות. תודה טלאור מאירסון. עורך הדין שמואל מורן מייצג את אחד הזוגות בפרשה, ואני מניח שקיבלתם באכזבה רבה את פסק הדין. כן, קודם כל אנחנו מייצגים, אני מייצג ביחד עם המשרד שלי, דורקסתי את כל הזוגות. את כל הזוגות וכל הזוגות שהיו קשורים בתיק הזה. בכל מקום, כן, בהחלט ההחלטה נראית לנו החלטה. אנחנו שומעים אותך עם קצת כפל והשראה מגנטית, יכול להיות שאתה נמצא ליד איזשהו מכשיר חשמלי, אתה יכול רק לשנות מיקום. עורך הדין מורן. אני לא, אבל אני אנסה. עכשיו יותר טוב. אוקיי, אז כן, התשובה היא כן, אנחנו חושבים שההחלטה היא החלטה שגויה, ואנחנו באמת ננסה, כמו שאמרה כתבתכם, להגיש בקשה לדיון נוסף בתיק. עורכת הדין עירית רוזנבלום, כאמור איתנו, מייסדת ארגון משפחה חדשה, את מרוצה מפסיקת השופטים? כן, אי אפשר לומר מרוצה, זה עסק, זה סיפור מאוד קשה, הוא מבלבל, אבל אני חושבת שהיא נכונה. ואני טענתי את זה מן הרגע הראשון, נתן שבאמת ככל הנראה הסיכויים לגלות את ההורים הם מאוד נמוכים, ואני לא סבורה שעל סיכויים נמוכים אפשר לטרטר משפחה שנשאה את ההיריון, אישה שנשאה את ההיריון, עברו את כל הסבל, השקיעו את כל המאמץ, שכאורה אפשר לחשוב שהתמכרנו לטכנולוגיות, והבדיקות הן חזות הכל. זה הפך להיות ממש התנך של ההורות. האישה שהרתה את הילד היא לא אחרת מאשר ממש קורבן אונס, נאנסה להיות פונדקאית. אמנם כל הזוגות עסקו במהלך הזה של להרות, וכל הזוגות נתנו את החומר הגנטי שלהם על מנת שיוולד להם ילד בעתיד. ולזוג, גם האישה שהרתה וילדה, להזכירכם, היא הייתה בדיוק באותו מהלך, והיא ילדה ולמלא בדיקה אקראית, והוא היה מתגלה טובה, וגם היה מתגלה בעוד 10 שנים, זה היה נורא לדעת שהגנטיקה אינה אותה גנטיקה, אבל יש כאן עניין הומניטרי. האופציה הזו חייבת להילקח בחשבון. כן, רגע, אנשים... אני מתנצל, אני חושב שההפרעות הן בקו שלך, אז המפיקות שלנו ידברו איתך כדי לשפר את הקו. בינתיים, עורך הדין מורן, אתה יודע, כששמענו את הפסיקה אתמול, ומן הסתם היא קצת נבלעה בחדשות בעקבות האירועים הגדולים בפוליטיקה הישראלית ובמערכת המשפט, הרבה מאוד אנשים ככה במערכת, גם מי שלא משפטן כמוני, תהו מה היינו מחליטים, כי כל החלטה פה היא באמת הרת גורל,
ובעצם אתה מייצג את הזוגות שאומרים, כמו שאומרת עורכת הדין עירית רוזנבלום, בואו נטלטל את החיים של היולד, של האישה ובן זוגה, ונשגע אותם עכשיו עם בדיקות גנטיות כדי לברר באיזשהו סיכוי נמוך מי ההורה של העובר, של התינוקת סופיה. תראה, קודם כל אני חושב שיש פה טעות עובדתית. הבדיקה של סופיה כבר נלקחה ומצויה בבית החולים. אף אחד לא מטרטר אף אחד ולא נדרשת שום פעילות מצד ההורים שמגדלים כרגע את הילדה. לכן הבדיקה היא באמת בדיקה בלי טרטור. הטרטור שעליו אפשר לדבר הוא היה ובמידה והתגלו הורים שהם ההורים הגנטיים, מעגל נוסף של דיון משפטי בשאלת מי יגדל את הילדה. הסיבות האלה, בית המשפט החליט, אני חושב שבצורה ברורה, כל חמשת פסקי הדין שניתנו היום, גם השופטת, שופטת מיעוט, וגם במידה מסוימת השופטים כאן, אומרים במפורש, אנחנו לא מתעסקים כרגע בשאלה מי יגדל את הילדה. ואנחנו, פסק הדין של דעת הרוב הוא פסק דין יחסית מאוד משפטי. הוא מדבר על כך שחוק מידע גנטי מאשר בדיקה גנטית רק אם יש סיכוי סביר. ובעיניהם זה לא עולה לכדי סביר, אחד מתוך 22 אנשים, זה לא עולה לכדי סיכוי סביר שימצאו את ההורים. אבל נשכחו בדרך הרבה מאוד עקרונות. בעולם מסתובבים היום 22 זוגות לפחות. שעליהם הצביע משרד הבריאות כאפשריים ומסתברים להיות הורים גנטיים. והלכו, אם פסק הדין הזה יישאר על כנו, הלכו כל חייהם עם ההרגשה שאולי עובר שלהם נמצא כילד, כילדה, בידיים של הורים אחרים. אבל למה שהם ירצו לדעת זאת אם הם לא מתכננים בהמשך גם אולי לערער על עצם הגידול של הילדה? לא, אשי, זה לא מדויק מה שאמרתי. מה שאתה אומר, כל ההורים רוצים שבמידה ויתגלה, מדובר בסופיה שהיא הבת שלהם, כולם כמובן יאתגרו את שאלת ההורות. אבל אנחנו עדיין לא שם. הרי בסופו של דבר, 22, רק שניים, או רק אב ואם, אחד יתגלו. כל השאר, קודם כל, יותרו הספקות שלהם. ואז בית משפט יוכל לשקול מה טובת הילדה. זה מעגל נפרד לגמרי שידון אז. אפשר לסמוך על בית משפט, אפשר לסמוך על הלקוחות שלנו, אפשר לסמוך באופן כללי על כך שמעולם לא יקרה שטובת הילדה תוזנח. אף אחד, אנחנו נצרנו בצורה ברורה שלא תעשה שום פעולה שפוגעת בילדה גם אם יתגלו הורים. אבל נקודת המבט, גם של הילדה וגם של האנשים האלה, שעתרו והלכו כל הדרך והיו קורבן מחדל נוראי, לדעת היא זכות קריטית בעולם שלנו. אנחנו מדברים על זכויות יסוד. אוקיי, ועורכת הדין עירית רוזנבלום, את אומרת שמה, שהאמת היא לא בכל מחיר במקרה הזה? היא לא, אבל אני רוצה לאתגר את ידידי עורך דין מורן, שיכול להיות שבכלל המידע הגנטי הזה שייך ליותר מאשר זוג אחד. או אז, החיתות המיותר הזה, זה לא שהוא לא פוגע בטובת הילדה, כבר פוגע, פגע וימשיך לפגוע אם יימשך. ולו מן הטעם הפשוט, שגם הוריה נמצאים בלחץ בלתי נסבל. כרגע אנחנו מטלטלים אותם ללא הרף, ובסוף נצא גם בלי תשובה. צריך לקחת את הדברים האלה בחשבון, ולכן להפסיק לאלתר, כי זה מצב, אין לי מילה טובה אחת. אבל הוא אומר שאין טלטול ללא הרף, נלקחה כבר דגימה מהתינוקת סופיה, הבדיקות יהיו מול הזוגות, לא מול ההורים. סליחה, בוודאי שיש, כל עוד הפרשה הזאת איננה סגורה, זה טלטול, אין שאלה פה בכלל, בוודאי שיש. ההורים סובלים, ההורים בחרדה שאולי חלילה יתלו מהם את הילדה, הם נתנו את נשמתם, הם כבר בפנים עמוק, בעוד ההורים האחרים כרגע נהנים מן האופציה של אולי, והם יכולים להמשיך את דרכם, ולהמשיך את הטיפולים, אני לא יודעת אם הם רוצים שם, אבל זאת שאלה אחרת. אין מחלוקת בינינו שבית החולים נהג התנהגות מחפירה. נעשה פה דבר שלא יעשה, אבל הוא נעשה. והחיתות
הופך את זה לגיהנום. ולכן צריך מיד להפסיק עם העניין הזה. הידיעה, ידיעה, אגב, הרבה מאוד אנשים עוברים הליכי פונדקאות בכל מיני פינות בעולם, ונותרים מהם עוברים בהקפאה פה ושם. מה עולה בגורלם של אותם עוברים? מישהו יודע? אנחנו השתעבדנו לטכנולוגיות, וזה מה שאני אומרת, ואנחנו לא מתמודדים עם הסוגיות הנפשיות והמוסריות שהן מעל לשאלות הטכנולוגיות, ה-DNA של מי. Once you have יש לך ילד, תגדל אותו באהבה, במסירות, ותיתן את כל מה שיש לך, כמו שעושים ההורים שמגדלים כרגע את הילדה. הם הורים לכל דבר ועניין, ומי שהביא ילדים לעולם יודע שרגע השינוי הוא רגע הלידה. הפכנו מלא להיות הורים ללהיות הורים, זה מהפכה של חיינו. ההורים האלה הפכו להיות הורים, ואנחנו כל היום מאיימים עליהם והופכים את חייהם לקשים מנשוא. עורך הדין מורן, אתה, אני מניח, סיפרת שאתם תגישו בקשה לדיון נוסף, בין היתר בעקבות דעת המיעוט, אני מניח, של השופטת דפנה ברק ארז. נכון, ואם יורשה לי להגיד בקצרה מאוד, אני אגיד לעירית, שבכל הכבוד, הדברים שלה הם קודם כל סוג של לגיטימציה לחלק מחדש ילדים בחברה, הרי יש אמת אחת מאוד ברורה, עירית אומרת, לא נברר את האמת. עירית, עם כל הכבוד, האמת היא שילדה גדלה ותגדל כל חייה, ומן הסתם גם יספרו לה את האמת, כי הרי זה הערך האמיתי, אצל הורים שאינם הוריה, שמישהו, בית משפט עליון במדינת ישראל, הורה שלא לחפש את הוריה הגנטיים, כשהורים גנטיים זה הערך המרכזי היום בהורות הישראלית, ובעצם מה שאומרת לנו עירית זה שאנשים שבעצם רצו להוליד ילדים שלהם ויש להם עוברים מוקפאים, מישהו נתן את העובר המוקפא שלהם בלי שהם הרשו ובלי שהם נתנו את העוברים שלהם לתרומה, מישהו אחר יגדל את הילדים. עירית השוותה את הדברים בדעתי בצורה מוגזמת לחלוטין לאונס או משהו בסגנון הזה, אם כבר מדובר להפך, אם כבר מדובר במצב שבו אנשים שרצו להביא ילדים לעולם עברו סבל קשה ביותר, טיפולים, עכשיו העוברים שלהם נמצאים בידיים. אנחנו חייבים לסיים, אני מאוד מודה לשניכם, עורכי הדין שמואל מורן ועירית רוזנבלום, באמת סיפור קשה. מיד השעה השנייה של בוקר טוב.